שלום, אני אריק, אני אוטוטו בן 70 ואני חולה סכרת לא מעט שנים. ניסיתי באופן עצמאי כל מיני דרכים לאזן את הסכרת שלי ולא הצלחתי. אני הגעתי למצב שאני מזריק בין פעם לפעמיים אינסולין ביום, בבוקר ובערב, וכמובן תרופות. והגעתי לנקודה שאמרתי לעצמי, זהו, אתה חייב לשים פה קו ולטפל בעצמך. ומה ששבר את גב הגמל היה רופא שיניים דווקא. הלכתי לרופא שיניים, בדק אותי, הציע לי הצעת מחיר לעשות את כל הפה, והוא אמר לי, תביא לי בדיקות דם. הבאתי לו בדיקות דם, וכמובן עם הסכרת שלי היה לי A1C 8.5. הוא אמר לי, אני מצטער, אבל אני לא יכול לתת לך אחריות על הטיפול בגלל ה-A1C הגבוה שלך. תוריד אותו לפחות מתחת ל7, נוכל לעשות לך שתלים וכדומה. אז זה מה שנתן לי את הבום לחפש את הדרך איך להוריד את ה-A1C הזה. לפני כחודש נפגשתי עם אשר פחות מחודש, עם אשר מקיטו פוקוס, והוא התחיל להסביר לי על התזונה הקטונית. קטוגי, קטוזים, אני לא יודע איך לקרוא את זה, אבל קיטונית, תזונה קיטונית. ומה שאהבתי אצל אשר, א', את הגישה הנעימה שלו, וב', הוא הסביר לי כל כך בהיגיון את כל מה שעומד מאחורי התזונה הזאת. זה בהתחלה נשמע לי די מוזר לאכול הרבה שומן וקולסטרול בלה בלה בלה, אבל הלכתי והקלתי את כל מה שאשר אמר לי והחלטתי אני חייב לשנות משהו שונה, ודיברתי עם אשר מקיטו פוקוס ונכנסתי איתו לתוכנית ליווי אישי. מהתוצאות שלי הקודמות לא הגעתי לשום דבר, והתחלתי עם אשר לפני 1.5 שבוע את הליווי האישי. הוא פשוט נגע לי בעוד נקודה מאוד מאוד כואבת, זה הבטן השומנית שלי, קוראים לזה בעברית קרץ. הוא הסביר לי את ההיגיון מאחורי הקרץ, איך אפשר להוריד את זה עם התזונה של קיטו. ואני רוצה להגיד לכם, אני כבר כמעט שבועיים לא נגעתי בקרואסונים, לא נגעתי בפסטות. אני אוכל כל מה שאשר אומר לי לאכול. כלומר, הוא נותן לי מתכונים, אני מוצא את עצמי מבשל קציצות, הרבה ביצים, מה שלא הייתי רגיל לאכול, מקושקשת ושקשוקה אפילו. אני חייב לציין, ואפילו הקפה של קיטו זה משהו מדהים. אני לא הבנתי שאני אוכל לוותר על הקפה ההפוך שלי בבוקר עם חלב וכמובן עם קרואסון. והתחלתי, אמרתי אני חייב להיות ממושמע, אשר מלווה אותי, בואו נראה תוצאות. אז שוב אני אומר, לפני 1.5 שבועיים התחלתי, אני תלמיד טוב ואני מחויב לעצמי, ואני כבר לא נוגע בחלב כבר 1.5 שבוע, ואוכל כל מה אשר מנחה אותי לאכול. אני חייב לציין את הליווי האישי שזה משהו מדהים. זאת אומרת, כמעט אפשר לסטות ימינה או שמאלה, ואנחנו יודעים שאנחנו אוהבים לסטות ולזייף. היום אני רוצה להגיד לכם שאני מזריק רק פעם אחת בלילה, אני רק אחרי 1.5 שבועיים של קיטו, ואני רואה מדדים שלא הייתי רגיל לראות. זאת אומרת, גם אם הייתי מזריק פעמיים ביום, והייתי, כמו שאמרתי לכם, פושע עם הפסטות ועם הפיצות ועם הקרואסון ועם הקפה עם חלב, הייתי קם עם מדדים של 130, 140, 150, לפעמים אפילו יותר, בגלל המאכלים האסורים. ואני כבר מספר ימים, כמעט שבוע, מזריק רק פעם אחת בלילה, בערב, ולא לוקח תרופות, לא לוקח את התרופות. ואני קם כל בוקר עם 120, 121, 119,
זה פשוט מדהים, אני מרגיש מצוין, עוד משהו מאוד חשוב. ממש אהבתי לישון צהריים, חשבתי שזה מהעבר או משהו כזה, מסתבר שזה מהעייפות שהגוף מאותת לי ללכת לישון צהריים. אני כבר שבוע וחצי לא ישן צהריים. אז אני רוצה להמליץ בחום, א' על אשר מקיטו פוקוס, שהליווי האישי זה משהו שמאוד דוחף ושומר אותך להתנהג כמו שצריך ולא לסטות לא ימינה ושמאלה. אז אני בהזדמנות הזאת רוצה להגיד תודה לאשר, גם על היחס האישי וגם על הליווי וגם על הרבה היגיון מאחורי כל השיטה הזאת, ואני פשוט מרגיש כיף, אני לא צריך לישון צהריים, אני קם מוקדם, אני אוכל פעם ביום, הקפה ממש התרגלתי אליו, הוא טעים, אז אני יודע שאני אמשיך בזה עוד הרבה שנים, ובזכות אשר, גם בזכותי, אבל גם בזכות אשר, שעם הליווי האישי הצמוד הזה לקחתי את הליווי האישי הכי צמוד שאפשר. אני יודע שאני אגיע לתוצאות ואני אעדכן אתכם בהמשך בתוצאות. אז תודה אשר מקיטו פוקוס, וזהו, יצאנו לדרך.